השביעי לשישי. שהספיקו להקים בגלל שנתנו במצב הפסקת העבודה. כל כל הזה יש הפסקת בנייה, אוקיי, שעוד לא הקימו את השבט. המערבל והמשאבה בחור, הם יצקו בטון כבר שתי לילות, הם יוצקים בטון פה באזור. אתה צילמת אותו, אתה מערבל? לא, מרחוק לא הצלחתי לצלם, אבל ראיתי אותו יוצא. טוב, אנחנו נקרא למינהל. בסדר. בסדר גמור, תודה רבה. נחזור אליהם פה בין הרגליים, שלא יהיה מצב של תקיפות ודברים מיותרים שאנחנו לא רוצים שיקרו. אבל אנחנו מאחורי זה.